אני רוצה להזמין לבמה את דוקטור גילה יעקב. גילה, כתוב שאת מגיבה. לא כתוב אם את סותרת, לא כתוב אם את תומכת, ובדרך לפה בכלל עלתה לי בראש מחשבת כפירה לבקש מכם להחליף את התפקידים, כמו בהייד פארק. כן, שכל אחד יגיד הפוך, בלי הכנה כלשהי. אז אני מבקש שאני אגיד את דבריי, ואחר כך נחליט מה אתה אומר. טוב, אז הבמה שלך. אחר צהריים טובים, תודה על ההזמנה לקחת חלק באירוע הנכבד הזה. אני קיבלתי הזמנה להגיב על ספר, שכשראיתי אותו לפני שהוא הושק ולפני שהוא הוזמנתי ולפני הכל, ראיתי אותו על מדף הספרים ומיד רכשתי, ותכף אני אסביר למה ואיך. ואני לא יודעת אם אני בעד או נגד או בכלל, אני מקשה שאנחנו איזה חבורה שנמצאת במסע, ופחות או יותר אלה דבריי. אז ראשית, בשבחה של אכסניה. המרכז לאתיקה, ששמו הולך לפניו בעשייה לקידום אתיקה בתחומים מגוונים, ושעם השנים מאיר כמגדלור של אור וטוב בכל הקשור לביסוס האתיקה בתחומים שונים. ואך ראוי שהספר הזה, ביואתיקה כחול לבן, יושק כאן. קשה לשתי קונחיות לשוחח שיחה של ממש, כותב קרמי. כל אחת מתה אוזן לים שלה. רק שולה הפנינים או סוחר העתיקות יכול לקבוע בלי חשש אותו הים. כתיבת הספר ביואתיקה כחול לבן, כמו גם הקריאה בו, משולים לשליית פנימים. שליית פנימים היא פעולה הכרוכה בעמל רב, במאמץ, בצלילה למעמקים, בשהייה בחשיכה, ואז בגילוי הפנימים הבוהקות. ניכר עמל זה שהשקיעו כותבי המאמרים, כמו גם עמל העריכה של העורך דוקטור גיל סיגל ועורכת המשנה דוקטור אפרת טיקטין רם. אוסף של אנשי דעת, אשר כתבו כל אחד וכל אחת מנקודת מבטם, והקורא הקשוב יכול לזהות במהלך הקריאה את המאמץ הכן לאפיין, להגדיר ולהמשיג בבחינת אותו הים. השמחה על צאתו של ספר זה היא כפולה. מעבר לכך שהוא מעשיר את מדף הספרים העוסקים באתיקה, הוא מנגיש את התחום לציבור הרחב, ובעיניי זה חשוב מאוד ונקודת מפתח כדי ליצור ביואתיקה ישראלית. דוקטור גיל סיגל מסרטט קווים המייחדים את הביואתיקה הישראלית ומציין את נושא הלמדנות והמצוינות האקדמית. תמיכה לכך ניתן למצוא בעולם הספרות. כותב עמוס עוז בספרו הנפלא סיפור על אהבה וחושך. רק ספרים היו אצלנו, בשפע, בלי חשבון, מקיר אל קיר, במסדרון ובמטבח, ובכניסה ועל אדני החלונות, ואיפה לא, אלפי ספרים בכל פינות הבית. הייתה איזו הרגשה שבני אדם באים והולכים, נולדים ומתים, אבל הספרים בני על מוות. כשהייתי קטן, קיוויתי להיות ספר. לא סופר, כי עם ספר, אנשים אפשר להרוג כמו נמלים. גם סופרים לא קשה להרוג, אבל ספר, גם אם ישמידו אותו בשיטתיות, יש סיכוי שאיזה עותק ינצל ויוסיף לחיות לו חיי מדף. מקובל לייחס לביואתיקה שני אבות. תעידה, סליחה, משהו במצגת קפץ. לא, משהו במצגת חסר. אוקיי. מקובל לייחס לביואתיקה שני אבות, האתיקה והמשפט, ואני מבקשת להוסיף הורה, ובסוגריים, ובנימה מחויכת, אומר, שבעידן בו ילד יכול לבוא לעולם עם מספר הורים, במספר יבשות, בכל מיני צורות, אפשר גם להוסיף הורה לתחום, זה לא נראה לי כל כך מסובך, וההורה הנוסף לתפיסתי הוא תחום החינוך. חינוך הוא הדרך המאפשרת, נקודת מבט רחבה, העלאת מודעות לשאלות אתיות, יכולת זיהוי שאלות אלה, יכולת ניתוח מושכל על מנת לתת מענה מנומק ומוצדק. הנחת היסוד היא שהשיפור המתמיד הוא מרכיב מרכזי באתיקה. בתחום זה דרך ארוכה עד הגעתנו כחברה למעמד של אזרחים פעילים במדינה דמוקרטית. חינוך הוא הדרך לשיח המעלה טיעונים ענייניים בעד ונגד, מבלי לפסול את מי שאינו חושב כמוני אפריורי. המציאות העכשווית בחברה הישראלית היא מציאות של כיתוב וחוסר סובלנות. בעיסוק באתיקה יש בו כדי לסייע בהעלאת דעות שונות וזיהוי הערכים ובהגעה להסכמות תוך בחינה עניינית של הדעות השונות. נוצר מצב בו התקדמות טכנולוגית הינה מהירה מעבר לכל דמיון וכוללת שלל חידושים שיש ביכולתם להיטיב ולשפר איכות חיים ואשר משפיעים על כל אחד מאזרחי המדינה. חידושים הטומנים בחובם שאלות אתיות סבוכות.
עם זאת, דומה שרק קבוצת מלומדים די מצומצמת, המורכבת מאנשי מפתח, אנשי המעלה שלא יהיה ספק בכלל, אבל עדיין מעטים, דנה ומגבשת את המותר והאסור, הנכון והלא נכון בשימוש בחידושים הטכנולוגיים האלה. שימושים שיש להם השלכות על בריאותו של כל אזרח ועל איכות חייו. לכך יש להוסיף את העובדה שכמדינה צעירה יחסית אין לנו מסורת של משאלי עם והעלאת נושאים לדיון ציבורי ענייני, ואנו חסרים כחברה דיונים אתיים במישור האזרחי. חסר קולם של המטופלים, חסר קולם של משתתפי המחקר, של האוכלוסיות המוחלשות, של אוכלוסיות מדתות שונות, מתרבויות שונות, ממעמד כלכלי שונה, מגיל שונה. כל אלו המהווים יחדיו את הפסיפס המורכב והמופלא הקרוי החברה הישראלית. על מנת לקדם את הדיון האתי באופן מקיף, אני סבורה שיש לפעול במספר מישורים. האחד, לעודד פעילות לקהל הרחב בנושא אתיקה, שיש להם השלכות על האזרחים. נושאים כמו השתלות איברים, זכויות מטופלים במערכת הבריאות, הנחיות מקדימות ועוד. השני, לפעול לקידום לימודי אתיקה בבתי ספר תיכוניים, כחלק מובנה מתוכנית הלימודים בנושאים רלוונטיים במדעי הטבע, על מנת לצייד את אזרחי המחר בכלים לגיבוש דעה ולהכרעה מנומקת בדילמות השונות. השלישי, הרחבת לימודי הביואטיקה באקדמיה והוראת התחום לסטודנטים במקצועות בריאות, על מנת לפעול לגיבוש של תפיסה סדורה של אתיקה מקצועית ולחידוד ההבנה ביחס להבדלים בין חוק לאתיקה. במובן הזה, ואני לא אמרתי את זה בתחילה, אבל אני אגיד עכשיו, שאני מרצה לאתיקה ברפואה ובסיעוד ובמקצועות בריאות, ואני חוקרת אנשים, חוקרת יחד עם רופאים בשדה העשייה את השאלות היומיומיות של האתיקה, ואני מוצאת שמצד אחד אנחנו היום במקום מאוד מאוד חגיגי וחונכים משהו מאוד מאוד מתקדם, אבל בשדה העשייה היומיומי של הרבה אנשים שרוצים לעשות טוב, הרבה רופאים, הרבה אחיות, נמצאים בדילמות יומיומיות וצריך להיות איתם יד ביד וצריך לצאת את החשיבה איך עושים ואיך מקדמים, והחינוך יכול לעזור מאוד. מרכיב או מישור רביעי שיש לעבוד זה הנושא של לפעול בו, הוא הנושא של העוסקים במחקר הרפואי ולהכליל את הדיון האתי בתוך העשייה המחקרית הרפואית, ולא רק שלב ראשוני על מנת לקבל הסכמה לאישור למחקר הידוע כוועדת הלסינקי, אלא ממש לאורך כל הדרך. והמרכיב המישור החמישי הוא לעוסקים בפרקטיקה הטיפולית. להכליל את הדיון האתי כמרכיב אינהרנטי בדיון רפואי. יש בעולם המציעים לכלול אנמנזה אתית לתוך האנמנזה הרפואית. אין לי כאן את הזמן להרחיב, אבל קיימות הצעות מהסוג הזה. ובנוסף, לחזק את האקלים האתי הכולל התייעצות ושיתוף, שיתוף בידע, שיתוף בניסיון, כמו גם שיתוף בקשיים ובהתלבטויות. כאנקדוטה אני אספר שבעבודת הדוקטורט שלי, שהייתה מחקר אמפירי, שאחת מהמטרות שלו הייתה מיפוי השאלות האתיות המעסיקות צוות המטפל בחולים אונקולוגיים זקנים. באחד הרעיונות, המחקר היה מחקר איכותני, אני ראיינתי אנשי צוות מטפל. באחד הרעיונות אמר לי רופא בכיר, ואני מצטטת את דבריו, הזמינו אותי לכנס לדבר על שאלות אתיות בטיפול בחולים אונקולוגיים. ואמרתי מארגני הכנס שאני לא עוסק בזה, אבל יש לנו כאן מישהי במחלקה שעושה בדיוק דוקטורט בתחום. השאיפה היא שרופא יראה את ההיבטים האתיים כמרכיב אינרנטי בעשייתו, שהוא כן ידע לזהות שיש היבטים אתיים בעשייתו. הניסיון הראוי בספר הזה להצביע על כך שתחום האתיקה אינו מנותק מההקשר החברתי והתרבותי, הוא ניסיון חשוב מאין כמוהו. ויש להדגיש שמדובר במסע הנמצא בעיצומו, ועוד רבה הדרך בכל המישורים המגוונים, כפי שמטיל פרופסור אסא כשר לתאר במאמרו התשתיתי בספר הזה, באמצעות השימוש במטאפורה של יער הביואטיקה הישראלית והחורשות השונות המרכיבות אותו, תוך מיפוי הראוי ומקורותיו על היבטיו המשותפים לארצות דמוקרטיות שונות ועל היבטיו הייחודיים לישראל. חשוב לבחון את השכבות השונות של המציאות הערכית בכל תחום פעילות. בשכבה של הכרזה על נאמנות לערכים מסוימים, בשכבת הדוקטורינות המעשיות, בשכבת הכללים המעשיים, ולבסוף בשכבת ההתנהגות הפעילים בתחום. במציאות היומיומית יש לבחון עקיבות בין השכבות הללו, ובכל תחום ועיסוק מקצועי,
וכן עקיבות בין התחומים הכלולים ביער הביואטיקה הישראלית. ובנושא הזה להבנתי יש לנו דרך ארוכה של המשגה, של הבהרה, של דיאלוג בין אנשי השכבות השונים. אני עצמי רואה את עצמי בחלק הזה, בשכבה הרביעית, שם תרומתי הצנועה. ויש עוד ועוד, וחשוב שכולם ידברו, וחשוב שכולם יחברו. במבט רטרוספקטיבי, כשמסתכלים לאחור, כבר עתה ניכרת התקדמות ביישום הבנות אתיות במספר מישורים. חוות דעת שנייה לטיפול רפואי היא דבר שכיח היום. אנשי צוות מטפל, העומדים תג זיהוי הנושא את שמם ואת תפקידם במחלקות השונות, רגיל ביומיומי. מטופלים המקבלים מידע לפני מתן הסכמה לטיפול, גם הוא דבר שכיח. לא כך היה לפני כ-20 שנה, טרם חוק זכויות החולה. ויש דוגמאות נוספות שקצרה יריעה מלפרט אותן כאן. עם זאת, סוגיית מקומם של בני המשפחה עדיין נותרה כסוגיה מצויה בפער בין המצב החוקי, הנותן מקום מרכזי לאוטונומיה של המטופל, לבין המצב היומיומי בשדה הטיפולי, ובו מטופלים מגיעים לטיפול עם בני משפחה. בני משפחה מבקשים מידע אודות יקירם כאשר לא ברור מה רצון המטופל, וזה נוהג שרווח בחלק מהתרבויות במדינתנו המגוונת. ואם אנחנו מדברים על ביואטיקה כחול לבן, אז בתוך הכחול לבן יש לנו גם את חברינו הערבים שהם אזרחי המדינה והם כלולים בתוך הביואטיקה כחול לבן, וצריך גם להקשיב לאתיקה הזאת ולרב תרבותיות הזאת, מה שרק מסבך את התמונה, לא מקל עליה. האמנם ערך האוטונומיה מנחה את המטפלים בשדה העשייה, או אולי ריליישנל אוטונומי, אולי אוטונומיה שהיא נתונת הקשר, ולוקחת בחשבון את הקשרים, את השייכות, את היות המטופל חלק ממערכת המלווה, ותומכת אותו. כי אם להודות על האמת, מחד נוח לנו במערכת המתנהלת באומס, יומיומי רב, שבני משפחה נמצאים ליד מיטת יקירם, ומקילים בכך על הצוות הסיעודי, ואולם, מבחינת החוק, אין הם זכאים למידע. או מצבים שבהם בני משפחה מפעילים לחץ על צוות מטפל שלא למסור מידע או לא לטפל בטיפולים בעלי תופעות לוואי מורכבות, ויש ממצאים על כך מהמחקר שאני עשיתי, אבל שוב אני לא אפרט, תצטרכו להאמין לי. מצבים אלה יוצרים קושי אתי בקרב הצוותים, בגלל שאם יש משהו שאנשי טיפול רוצים לעשות, זה אנשים שרוצים לעשות טוב. ואני חושבת שאנחנו ביחד צריכים לחבור גם כאנשי הפילוסופיה וגם איש בתחומו, על מנת לעזור לצוותים האלה לעשות טוב, וגם החוק אמור גמור לקחת בחשבון מה זה אומר לעשות טוב בשדה יומיומי עם מורכבויות מאוד מאוד גדולות. והקושי האתי הזה דורש תפיסה אתית סדורה כלשונו של פרופסור קשר, על מנת לתת מענה ראוי לאתגרים העולים בשדה הטיפול היומיומי, ולאתגרים המונחים לפתחנו בעקבות טכנולוגיות מתקדמות ויכולות טיפול חדשניות. דוגמה לפער הקיים בין המלומדים לקהל הרחב ניתן למצוא בחוק זכויות החולה. נמצא פה פרופסור שטיינברג. חוק זכויות החולה, אני אומר במשפט אחד לטובת הציבור שאולי אינו מכיר מדי, חוק זכויות החולה הוא בעבורי היה חוק מכונן ומעורר השראה. בדרך שבה הוא נכתב, במאמץ הגדול שעשה פרופסור שטיינברג יחד עם אנשים נוספים, לבנות 4 תת ועדות, להביא אנשי דתות שונות, להביא אנשים מתחומים שונים. חוק החולה הנוטה למות, סליחה, אני מתנצלת, סליחה. אוקיי, כן, חוק החולה הנוטה למות, שהתקבל בשנת 2005, ובאמת, זה חוק שהוא באמת מעורר השראה, ואולי הוא מפתח לביואטיקה כחול לבן, במובן של ההתנהלות הכוללת והרב מקצועית שנעשתה בו בצורה מופתית, בצורה שקופה, שפורסמה, פורסמו דעות מיעוט ודעות הרוב, וזה פשוט חוק מעורר השראה. יחד עם זאת, עדיין חסרה היכרות הציבור עם החוק, ועדיין הטפסים של ההנחיות המקדימות הם מורכבים ומסורבלים לאדם מן היישוב. וכך נוצר מצב שלמרות קיום החוק שמטרתו לכבד רצונם של אנשים בסוף חייהם במגבלות המפורטות בחוק, בפועל צוותים מקצועיים רבים והציבור הרחב אינם מכירים חוק זה. מזה 8 שנים אני חברה בחוג האתיקה בפקולטה לרפואה בטכניון, והחוג מתקיים למעלה מ-20 שנה, ובכל מפגש נדון הסוגיה האתית, גם התיאורטית ומעשית, ושוב ושוב בדיונים אנחנו חווים את החסר שקיים בהעמדת הדיון האתי על 4 העקרונות שפורטו בהרצאה שלפניי.
ושוב ושוב אנו טועים מהם ההגבלות, מהם הגבולות של עקרונות אלה. שהרי עולם האתיקה הרפואית הוא מרובד יותר והסוגיות נרחבות מכדי לדון בהן באמצעות ארבעה עקרונות בלבד. ואף בארצות הברית יש ביקורת על הגישה הזו שבטענה שהיא מתעלמת ממורכבות ומאי ודאות שמאפיינים דיונים אתיים. עוד עולה בדיונים האתיים חשיבות מיקום הדיון האתי בהקשר המקומי, התייחסות לשונות התרבותית ובעקבות זאת בניית האמון ושיתוף הפעולה של המטופלים. אני סבורה שהספר שאנו אוחזים בידינו היום יהווה כלי מן המעלה הראשונה לקידום הדיון וסוגיות העומדות לפתחנו מדי יום. ואני תקווה ואמונה שהמסע לאפיון האתיקה הישראלית יימשך במחקר תיאורטי ואמפירי, בשיתוף הציבור, בדיון ובשיפור העשייה בשדה המחקר והטיפול. זה עכשיו צר לי. היו כמה גרסאות, כנראה שאלת הגרסה הפחות מעודכנת, אני מתנצלת. לסיום דבריי אני רוצה לגייס את ויסלבה שימבורסקה. היא כותבת בשיר נפלא שנקרא שלהי המאה, על המאה העשרים. המאה העשרים הייתה צריכה להיות טובה מקודמותיה. היא לא תספיק כבר להוכיח עוד. שנותיה ספורות, פסיעתה רעועה, נשמתה קצרה. דברים רבים מדי קרו שלא צריכים היו, ומה שנועד לבוא לא בא. אביו אמור היה להגיע, ואושר בין השאר. הפחד צריך היה לנטוש הרים ועמקים. אמת, מהר יותר משקר, צריכה הייתה להגיע למטרה. אסונות אחדים אמורים היו שלא לקרות עוד, של כגון מלחמה, רעב ועוד. צריך היה לכבד חוסר ישע של חסרי ישע. אמון וכדומה. האל אמור היה להאמין סוף סוף באדם טוב וחזק, אך טוב וחזק עודם שני אנשים שונים. האתגר העומד לפתחנו במאה הנוכחית הוא שטוב וחזק יהיו אותו אדם. עיסוק בערכים, דיון בשאלות אתיות, הגעה להכרעות מנומקות כתוצר של ליבון אתי ודיון, אינן אבני דרך. והספר המושק היום הוא צעד מכונן ונכון בכיוון הזה.